איזה כיף זה לנשוך אותך. זה לא נכון, זה כואב. אולי לך, לי לא. חוץ מזה, מגרד לה ציפורניים. תקני לי צעצוע ליצח. איזה ציפורניים? שיניים. שיניים. סליחה. אני לא אוהבת אותה. אני אוהבת את הקודמת? נפלתי. מגבון ועוד מגבון זה לא מגבון, מגבון ועוד מגבון זה מגבונים, מגבון ועוד מגבון זה לא מגבון, מגבון ועוד מגבון זה מגבונים, מגבון ועוד מגבון זה לא מגבון, מגבון ועוד מגבון זה מגבונים, מגבון ועוד מגבון זה לא מגבון. עלק מגבון, תביני ארטולט. היי, מה את מקנה? מה את לעשות? מקנה? מה פתאום? אני לא מקנה. קקי, איזה קקי? אני לא קקי, אני קקי בשבילך. יום, את פקוקי, את פקוקי שלי, זה פקוק קטן. זה כבר נשאר אותי. מה אני מוצא? מה זה צלמים אותי? סליחה, היא רצתה לצלם אותך גם, לא? תיאטרון אמריקאי, אני עדן! את מסתירה את העץ. תמונות כעסות. אתה עשית אותי. הגענו לסצנה א', תמשיכי כבר לעוף. אאוץ'. אני צריך לעבוד על זה. כמה זה אני צריך לעבוד? הנה. מה אתה מסתכל? נו, צילם? סצנה ב'. אחרי זה סצנה שלישית. אני אכלתי אותה כבר, אין מה לעשות. אכלתי אותה. היום יום שבת. רואים אותך. היום יום שבת. אוהבים לקרוא. ארטיקים. אני רוצה. איזה אמרתי? 10 שקל. איזה חמוד. אני רוצה את אני תמידי אותו. אני כל הארטיק. רגע. לקחתי את הכסף. רגע. זהו. רגע, לא סיימתי אבל. אבל אז נעשה את זה על הרצפה, כי הנה, רגע, הנה. עדן אצלי. אנחנו עושות עכשיו זה. מה? עדן רוצה מספיק מחיה. רגע, גם אני אתן לך מספיק בתמורה. לא, בואי. איזה מספיק? תות תפוז. כן. עם מילוי. טעים.
מה? רגע. אני לא מוצאת את התות, אז יש לי פה תפוז עם מילוי וכזה. אתה עוד אחד? עוד אחד? כמה לקח? קחי גם. יצא? כן. אחרי זה. אחד. תודה. טוב, אתה לא רוצה? לא. טוב. ביי. ביי. אתם יוצאות בשש, תעשו מהר. טוב. לא, אני אלך לי פה בשבע אולי. אני אשכנע עצמו. טוב. טוב. רוצה? יחד עם המסטיק זה יהיה טעים. שתי הגילים. רואים שזה חדש, יש לך אדום מסביב. תתחשי. ושלא תכאב לך האוזן מהגיל. לא, האמת לא קורה. רק היחידה ששמת לב. אני רק חושב על זה. אבל היחידה, תמיד אני אומרת. עכשיו נמשיך ברגשות. תביא פיצ'ר. תביא פיצ'ר. מישמיש. מישמיש. Mesiania. Mama, Mesiania u ciebie? Okej. Gdzie ona? Daj mi ją. Oj to. Ona nam nie zna. Мы что-то идем. Идем. Она не спит, она лежит с открытыми глазами. הכדור הזה עם המסטיק ביחד זה הופך למסטיק. בוא נעשה. זהו?